רבותיי, תדעו לכם, חבלי יולדה באו לה. כך אומר הנביא. חבלי משיח, למה קוראים לזה חבלי משיח? זה כמו חבלי לידה. כמה שיותר כואב, יותר לוחץ. יותר מציק, חבר'ה, הוא בדרך, הוא פה. הוא פה. המשיח שלנו קרוב מתמיד. דעו לכם, כל הסימנים שחזל נתנו בגמרא, במסכת סוטה, מתקיימים להם אחד לאחד. בזמן שבן דוד בא בו, אומרת הגמרא, מלכות תהפך למינות. כל המלכות, כל השולטים בעם, יהפכו למינים, כופרים בתורה. רבותיי, זה צריך היה לצלם את זה לפני 2000 שנה, להגיד מה הם רואים, משם הם ראו את זה. דור שבן דוד בא בו דלטוריה בתלמידי חכמים. כולם ידברו על הדתיים, על התלמידי חכמים. ארץ נעדרת, ארץ נעדרת. תוכנית בטלוויזיה שקוראים לעצמם ארץ נהדרת, עושים ליצנות ממרן הרב עובדיה, איש שהעמיד את הדת על תילה, שהחזיק את הארץ הזאת בקדושה וטהרה, שבהלוויה שלו הצביעו ברגליים 1,000,000 איש. 1,000,000 איש הצביעו ברגליים ואמרו, זה גדול הדור, זה ענק שבענקים. לא הייתה הלוויה כזאת, רבותיי, מאות בשנים, לא היה דבר כזה. 1,000,000 איש, מי שראה את ההלוויה הזאת הזדעזע. מי שראה ולא הזדעזע, כנראה שלא זורם לו דם בגוף. אין דברים כאלה. רבותיי, מבעיל על הרעיון. גדול כבוד שבחייו, במותו יותר, פחד אימים. ואתם הולכים ועושים צחוק ממי. אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד. כל הזמן אומרים, ש"ס, 4 מנדטים. ש"ס, לא עוברים את אחוז החסימה. למה צריכים לדבר על זה בכלל? למה בכלל צריכים לשחוק על הרב עובדיה? אתם יודעים למה? במי נלחמים? אני אשאל אתכם שאלה. נלחמים במישהו שהוא לא קיים? לא. במי נלחמים? מישהו פחדים ממנו. תדעו לכם שכל המספרים שאומרים זה מספרים מגמתיים. אני אומר לכם את האמת. אנשים רואים את זה, מזדעזעים, אומרים ככה, אני מצביע רק ש"ס. רשעים כאלה, עד כדי כך, רק ש"ס. תדעו לכם, רבותיי, זה לא יאומן כי יסופר. לקחת אדם גדול כזה, על מה? על מה להתלוצץ? אין לכם מה לעשות, ויהיו מלעיבים במלאכי האלוהים? כל המספר אחרי תלמיד חכם, אין רפואה למכתו, הגמרא אומרת מסכת שבת. רבותיי, מי שרואה בזיון תלמיד חכם ולא מוחה, אוי לו ואוי לנשמתו. אנחנו יכולים לראות דברים כאלה ולשתוק? מה זאת אומרת? מה, לאן הלכתם? אל תגיעו במשיחי ובנביאי אל תראו. אומרים חז"ל, מי זה משיחי? אלו תינוקות של בית רבן. ובנביאי אל תראו, אלו התלמיד החכמים שבדור. נוגעים בהם? עם מי אתם משחק? זה חבר שלך? זה חבר שלך? הוא בגובה שלך? אתה יכול להיכנס לתוך החול שיש לו בנעליים שלו? יש לכם מושג, רבותיי, במה מדובר? אבל דווקא כשאני רואה את זה, דווקא כשאני רואה את זה, אני מבין עד כמה אנחנו קרובים. רבותיי, מלכות תהפך למינות, בית ועד יהיה לזנות. המקום המכובד שברחוב זה יהיה מקום של זימה וניאוף. היוקר יאמיר. אתה רואה את זה אחד לאחד. רבותיי, היושבים שם זה אנשי ערב רב. זה אנשים שכל מה שכתוב בתורה הם עשו בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. אבל מה אני רואה בזה? מלכות תהפך למינות. בבקשה. מה שחז"ל אמרו מתקיים אחד לאחד. הקשיים מתרבים, החבלי לידה קשים. רבותיי, אנחנו, התינוק הולך לצאת. אנחנו לא מפחדים לא מהם ולא מהמוניהם. שיעשו עוד 100,000 תוכניות. כל תוכנית כזאת תביא עוד בעלי תשובה. כל מכה שיתנו לדת, הכל יתרומם יותר. אני אף פעם אסור לי, אני תמיד צריך להיות עם תקווה לדת, מי עושה את כל המהלכים בעולם? זה הכל הוא יתברך. זה הכל הוא יתברך, זה לא אנחנו. אנחנו ודאי מנסים לעמוד בפרץ, ומנסים ללחום את מלחמתה של תורה, אבל אחרי הכל, אומר הקדוש ברוך הוא, מלחמות אני עשיתי. תשאירו לי את זה. אתם תעשו את שלכם, תמחו את המחאות שלכם, תצביעו מה שצריך להצביע, אבל תשאירו לי את העבודה. רבותיי, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. אז ימלא שחוק פינו. רבותיי, יבוא יום שכולם ימלאו את הפה שלהם צחוק, שיראו את המפלה של כל הרשעים האלה, ויראו את המעלה של כל הצדיקים.